מקשיבה לי. אמא, אמא מקשיבה לי. אמא לא מקשיבה לי. היום בבוקר קמתי, ואני הלכתי, ללון את ה... יש לי סנדלים חדשים, תסתכלי. תסתכלי על סנדלים החדשים שלי, הנה, תראי. עפים. איפה הסנדלים החדשים שלי? הנה הם! איפה הסנדלים החדשים שלי? הנה הם! ואני קמתי בבוקר וחיפשתי את הסנדלים החדשים שלי. סבתא! סבתא, את מקנה לי את הסנדלים החדשים שלי? את לא מקנה לי? גיל, קנה לי... תגיד לי סיגר. אבל לא יכולה, אני קטנה, אבל לא יכולה שם סיגריה. לא יכולה, לא יכולה. מה, אני רוצה שאני אשתה גם בירה אולי? לא יכולה לעשות בירה, אני קטנה. אז זה איזה יום שחר. מה? זה לא היה סיפור. קוקו. קוקו. קוקו, סבתא, את יודעת הסנדלים החדשים שלי? הנה הסנדלים החדשים שלי, הנה הסנדלים החדשים שלי, הנה הקדום. אף הסנדלים החדשים שלי, הנה הסנדלים החדשים שלי. ולא שלך, ולא תוכל לשים הסנדלים החדשים שלי. לא אתן לך, ולא לך, לא רוצה. מה לא רוצה שיש לי סיגריה? הנה, קוקו. אבל את צריכה להיות נכדה טריפולטאית, לא? אף הסנדלים החדשים שלי נוחלה. הוא פתאום יהיה מטרופוליטנית. מה זה, מה זה קוקו? מה זה קוקו? יש לי סנדלים חדשים. הנה הם! מה קוקו? אם הוא אומר לי, סבתא, הוא רוצה לי את סבתא, ואני אהיה טריפוליפטית. טריפוליפטית. טריפוליפטית, מה זה טריפוליפטית? הנה. טריפוליפטית, לא מסתנת לנו חדשים לטריפוליפטית. לא, אין לה. לא, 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 אין לה טריפוליטטית. סבתא שלי. סבתא שלך היא טריפוליטטית? אז הסיגריה, אבל אני לא יכולה לעשות סיגריה, כי אני קטנה, אני לא מושים. קטנית לא מושנו סיגרים. תגידי שלום לסבא. לסבא. תגידי שלום לסבא. תעשי שלום לסבא. תעשי שלום לסבא! אני רציתי להגיד שקנות לי סנדלים חדשים ולכם לא קנות סנדלים. איפה הם? הנה הם נראים! תראה, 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 הנה הם, תראה, תראה! וואו! איזה יופי! תראה, גם לא קדומים, תראה, תראה! רבו יחדק, תראה! תראה! איזה יופי, חסן דלי! יד, חמלק, דחמלם, למ, למ! איפה? איפה? איזה... אני לא רואה איפה אתה? איפה? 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 אני לא רואה איפה. אני לא רואה איפה. תעבי לי סיגריה. תעבי לי סיגריה. תעבי לי סיגריה. תעבי לי סיגריה. תן לי עגבה, תן לי עסק, תן לי יחכם יזב יחמם להם. סבתא, מה זה רבו יחדק? חלילה, לא. אז זה לא טוב להגיד ככה, נכון? מה זה חממלם? מה זה חממלם? נראה לי סתם. חממלם זה משהו של... שאתה הולך למדבר ונהיה חמם. ואז אתה אומר חממלם. בגלל זה. אני יודעת, אני לא יכולה ללכת לישון, אני עייפה, אני הולכת לאכול בפקום, ואני הולכת אחרי זה להתקלח, למה סבתא דוניה באה להגיד לי סיפורים על טריפולי. תשאירי את השיר, תשאירי את השיר שלך על כולם אומרים לי. כולם אומרים לי, כולם אומרים לי, בואי לא מגורה.
לסבתא. נו? תשאירי, תשאירי. אבל רגע, אני לא רוצה שיעור אותי כי אני קצת ביישנית. נו יאללה, שון המזלג, נו. כולם אומרים לי אני לא יכול להשאיר סנדלים חדשים ואני צריכה לרבדים אותם חזרה בקופסה, אז אני אגיד לכם עכשיו לילה טוב, חלומות נחמדים, תחבי לכל החברים, לילה טוב, לילה טוב, ציפורים ולפרחים, לחתולים ולעכברים, גם לסבתא לידיה, גם לסבתא לידיה. די, אני לא יכולתי שוב לחשוב, אני מאוד עייפה, אבל לא יכולתי שוב. אני יכולתי עם הסנדלים שלי. לילה טוב. לילה טוב.